צהריים טובים. שמי יוסי, אני עוסק בלא מעט דברים, בעיקר בארבעה בתקופה האחרונה. האחד זה אני עוסק בדבוראות ביודינמית ופרויקטים ברחבי הארץ, בתי ספר וגורמים אחרים בגידול דבורים, על פי התפיסה הביודינמית כדי להשיב אותם לעולם. נושא שני, אני מלמד יום בשבוע בבית ספר גוונים במודיעין, זה בית ספר לחינוך מיוחד, עושה תהליכים עם ילדים, תהליכים התפתחותיים דרך עבודה בעץ. אני עוסק במטבעות משלימים קהילתיים בקהילות, ויש לי סטודיו אצלי בבית שאני עובד ועושה סדנאות בתחום של דבוראות ונגרות. ובאמת כשבאתי להיות מנכ"ל מרכז יוזמה במודיעין והטילו עליי להטיל בית ספר רפורמי, מאוד שמחתי, אמרתי סבבה, אבל גם האמונות החינוכיות שלי יהיו בו, וכל הנושא של המלאכות קיבל שם מרחב מאוד גדול, כולל מוזיקה ונגינה. פה אני מראה לכם משהו שנראה בהמשך איך הוא התחיל, אבל בחרתי את מה שכתבו לי הילדים בסוף כיתה ה' עם פרויקט מאוד שאפתני שאומנם עשינו, והם כתבו לי 4 חודשים שבהם בנינו את העולם שלנו. 4 חודשים שבנינו את העולם הפיזי שלנו, החברתי, הרגשי, התרבותי, הגופני, הארץ ישראלי, עולם הטבע שלנו, ושוב החברתי, חברתי. הוא לא נגלה לנו ונפתח נגד עינינו. 4 חודשים מופלאים שכל ילד כל ילדה וילד היו משמעותיים כל כך לעבודה, לעצמנו ולחבר'ה כולם. זר לא יבין את המיוחד שעברנו. עוד מעט אנחנו נראה איך הגענו למשפט המסכם הזה, אבל עוד דבר שרציתי לשתף אתכם שהוא עלה לי תוך כדי, זה לפני 3 שנים בגוונים, ילד אחד, בן כזה מצ'ואיסטי, אפילו ארס כזה, החליט שהוא בונה שולחן מעץ לחדר שלו. ואז הוא החליט שהפלטה תהיה לב. לב, בן כזה, ככה. אוקיי, והוא אפילו רצה לצבוע אותו באדום. והיה ברור שמשהו, זה ילד בכיתה י"ב, י"א או י"ב הוא היה, ועבדתי איתו פרטנית לאורך כמה שנים, והחליט בסוף הלב, כשהוא רצה לצבוע אותו באדום, אמרתי לו, טוב, עכשיו אתה כבר חייב להסביר לי, זה לא מסתבר עם התדמית שלך, אתה כזה ארס, ככה אני מדבר איתו גם, ואתה עושה לב אדום. אז הוא אמר לי, תקשיב, אני מגיע לגיל 18 עוד מעט, והחלטתי כתוצאה מהעבודה איתך לפתוח את תיק האימוץ שלי. הוא ילד מאומץ, והחליט בהגיעו לגיל 18 לנסות לגלות מי אמא שלו, ולפתוח את תיק האימוץ. ואת זה, לתהליך הזה הוא הגיע על פי דבריו, דרך העבודה בעץ. בהתחלה הוא התחיל שולחן, ואחרי זה פלטה, ואחרי זה תהיה פלטה מלב, ואחרי זה יהיה לב אדום, וכשאני אכיר את אמא שלי אני אתן לה במתנה את השולחן הזה. אז העבודה בעץ היא עבודה שעושה פלאים, וכולם יודעים על זה. אין מקום בבית ספר רגיל, לא רפורמי ולא רגיל, לעבוד. אבל אם רוצים ללמד את המלאכות, צריכים להתאים את עצמנו למרחב, ולעשות את זה איפה שרק ניתן. ומסתבר, כמו שנאווה אמרה, שבסוף זה הופך להיות הדבר הכי טוב, כי זה מדביק את כולם, ותכף אנחנו נראה. עכשיו נחזור לכיתה א' רגע, ורציתי לספר לכם, תלמידי כיתה א', שלפני כמה שבועות הלכתי לטייל בכרמל עם הבת שלי עופרי, ודילגנו בין העצים, וראינו איזה עץ נפול אחד, וישבנו עליו לנוח. הוא היה עץ זקן שכנראה כבר התעייף ומת, וישבנו לנוח, והרגשנו שלמרות שהיה יום קר, שמאוד מאוד חם בטוסיק. ואז פתאום הקשבנו בתשומת לב, והוא אמר לנו שהוא רוצה שניתן לו חיים חדשים. אמרנו, מה חיים חדשים לעץ? הוא אמר, כן, אם תיתנו לי חיים חדשים, תהיה בי הפתעה, אני אגלה לכם סוד. ואז אמרנו, מה נעשה? טוב, אמרתי, טוב, ניקח אותו לבית ספר יוזמה, וניתן לילדים לגלות את הסוד. לפני כן לקחנו אותו לשחר הדרוזי, יש לו מין שרה מאוד גדולה בעוספיה, הבאנו מסעית גדולה עם נהג גדול ומנוף גדול, העמסנו את בול העץ ולקחנו אותו לשחר הדרוזי בעוספיה. ושחר הדרוזי פרס אותו לפרוסות כדי שאני אוכל לתת לכם כל ילד את החתיכה שלו שתוכלו לעבוד איתה. ותוך כדי שהוא פורס אותה, נגלה לנו הסוד. רק
אתם רואים, זה היה בולץ, הוא היה בולץ גדול ורגיל, ופרסנו אותו לפרוסות. בזמן שפרסנו אותו, נגלה לנו הסוד הזה. אף זואולוג, בוטנאי, נגר, לא יודע להסביר את התופעה הזאת, אבל זה מה שנגלה לנו בתוכו. זה אצטרובל. זה אצטרובל, הוא ככה שלם, פרסו את הבולט, היה בולט עגול כזה ארוך, פרוסות אצל שחר הדרוזי בעוספיה, ובין הפרוסות נגלה הדבר הזה. ובכל עץ בעץ, אם אנחנו רק נגלה לעץ את האהבה והרגש והחום שיש לה, נגלה לו את האהבה ואת החום ואת הרגש, נראה שיש פה הפתעה. גם בעץ הזה גילינו הפתעה. ובכל עץ, אם נביא את הלב שלנו ואת האהבה ותשומת לב, אנחנו נגלה אותה, זה יהיה פרח או ינשוף או אצטרובל או כל דבר אחר. ועכשיו נרוץ על הילדים עושים מחומרים מוחזרים וחומרים טבעיים בלבד, והם עושים את הכל. החל מזה שהם מתקשרים אל יוסי, ליד רמי לוי יש משטח ואבא לא מוכן לשים אותו על הגג, אז אני נוסע והם מחכים לי ואנחנו מעמיסים אותו על הגג שלי. מסניק, כשהייתי ביוזמה, היום נמצא שם את זה כשאני הייתי אז. ועד שהם סוחבים אותו מהאוטו והם מנסרים אותו, לא במכשירים חשמליים ולא מפרקים, כדי לחזק את רצועות הכתפיים. כל הנושאים הגופניים מוקפדים מאוד לעבודה, וכל עבודת צוות מתרגלים את הילדים בשיתוף ושיתופיות, ולמדתי מדני כבר לפני הרבה שנים איך עושים כיסאות ממשטחים. אז הנה הילדים בונים בכיתה, הם קודם כל חותכים ולומדים חשבון, כי הם כל הזמן סופרים. רגע, בכיסא יש 8 רגליים, אנחנו 32 ילדים בכיתה, כך וכך ניסרנו, וכל הזמן מלמדים, עושים תרגילי חשבון. ובכל מקום ועושים את הכיסאות האלה, והמחנכות הם חלק אינטגרלי מהעניין, כי כפי שאמרנו, דרך העבודה בעץ, הילד הוא שקוף, אם הוא בחר בעץ רך או עדין, אם הוא עובד מהר או לאט, אם הוא עבר עם עץ עם הרבה עיניים או בלי עיניים, העץ מגלה לנו את עולמו של הילד, והמחנכת חשוב מאוד שהיא תהיה בכיתה, וזה מתחיל בעבודה שיתופית תמיד. אתם רואים? 2 ילדים מחזיקים את העץ ואחד מנסר, 2 עובדים, הכל בעבודה שיתופית, ומהשיתופי אל הפרטני. פה הילדים של כיתה, אני לא זוכר אם היו ב' או ג', בונים את הבית של ילדי כיתה א' שצריכים להיכנס לבית ספר. הם בונים להם את הבית תרתי משמע, מכינים להם את הבית החדש. ופה הילדים מכינים שעון, אבל עיקר העבודה בשעון זה לא מה שרואים מקדימה, אלא מה שמפסלים מאחור, שעושים את הבית שלו, שם העבודה הקשה, וכל אחד בחר את העץ. בוק, אורן, אלו, כל מיני, וזה השעונים מלפנים, וזה הפרויקט שתכף אנחנו נגיע אליו של כיתה A. כל אחד בחר, הבאנו להם ענפים ארוכים, והם כל היו צריכים לחתוך אותם לחתיכות קטנות, ואז לגלף אותם, צד אחד בהיר וצד אחד כהה, עבודה של שבועות של הכנה, ואז הם התחלנו לבנות את העולם שלנו. והעולם שלנו היה מורכב, הוא נבנה בתהליכים מרתקים, שהם היו שותפים לרוב התכנונים שלהם. בדרך כלל אני לא יודע מה השלב הבא. כל שלב הוא שלב מתגלגל, וכפי שנאווה אמרה, זה במסדרונות ועל המדרגות ובכל מקום. וכל עולם הילד נגלה לפנינו, ופה המחנכות מחבקות את העולם שלנו בסיכומו של הפרויקט המדהים והמרתק הזה שסיימנו בסופו, ותודה רבה.